אז מה קורה חברים? אני יודע שאחרי הרבה זמן לא העליתי סרטונים, אבל הנה סוף סוף חזרתי לעלות סרטונים, והיום אנחנו במשחק I am Fish. כן, אני יודע, הרבה יוטיוברים כבר עשו על זה סרטונים, אבל אין מה לעשות, בא לי גם, אז נתחיל. אוקיי, בוא נראה. אנחנו בשלב אחד, כנראה. מה זה כאן? דג. אוקיי, דג. והוא התעורר. איפה? למה הוא כאן? מה יש כאן? מה זה, כאילו רוצה להגיע לים? מה זה, לחם? מה זה אוכל? זה אוכל לדגים. זה כאילו חברים שלו. לא, כאילו לא צילמתי את זה, אבל בהתחלה אנחנו... אפשר להפסיק עם המוזיקה החזקה? רגע, שנייה, אני אתן למוזיקה להפסיק. אוקיי, עכשיו אני יכול לדבר. לא ראיתם, אבל מקודם אני לא צילמתי את זה, כי זה ארוך מדי. אתם רואים שם את האקווריום שם הגדול? אז אנחנו היינו שם, הדג הזה ועוד 3 דגים, שהם בעצם כולם היו חברים, ואז הם איכשהו התפצלו, כנראה לכל אחד קנו את הדגים האחרים, אז כן, הוא נזכר בדגים והם רוצים להגיע לים נראה לי. זהירות. איך נפסלים במשחק הזה? טוב. תגידו לי אם שומעים אותי יותר טוב מפעמים קודמות, פשוט קניתי מיקרופון. עושה את זהירות. תגיד לי, מה אתה השתגעת? מה זה, צ'ק פוינט? יש צ'ק פוינטים בביזים? לא. ככה נפסלים. אוקיי, הבנתי. ואז כאילו אני מת. אוקיי, סבבה, בוא נמשיך. אוקיי, הנה הצ'ק פוינט היה לנו. אני יכול להפיל את זה שלמעלה? לא? לא יכול, אני לא יכול. תקשיבו, המשחק הזה מפחיד אותי. זה לא... זה דג שהוא... זה דג קומנדו, אז כן... אין דבר כזה, דרך אגב. אני יכול ליפול? כי כאילו יש כאן מזרון. אז אם יש מזרון אפשר ליפול. אוקיי. אני עכשיו צריך ללכת לשם, נכון? לדלת. לא משנה, אל תיזהר. כן, מה אני אמור לעשות? לקפוץ מהחלון? מה קורה כאן? מתחיל המשחק, איזה כיף. וואי, אתם לא מבינים. כן. אני יכול להתקדם עכשיו, יופי. וואי, רגע, שנייה, מוזיקה חזקה לי מדי, רגע. אוקיי, יופי. מה זה, אני אמור להיות על הקווי חשמל? זה לא יחשמל אותי? לא? בפופי פלייטיים אני איש המגנט וכאן אני איש החשמל? אוקיי, אני מבין. דרך אגב, אם אתם רוצים שאני אמשיך בצ'פטר הבא של פופי פלייטיים, אז תרשמו בתגובות ואני אמשיך. מה יש כאן? אוקיי, אני עוד פעם, אני צריך להיות חסין לחשמל. אני ביוטיוב ואני דג, אז כיף לי. מה יש כאן? לא לשם, הצמחים, תהרוס אותם. כן, לא. לאן אתה הולך? כל הכבוד. זה המפחיד. לא, אני אמור ללכת. אני קופץ למטה. רגע. דגי תיזהר. לא. עוד כן. אני רואה שם צ'ק פוינט.
איש החשמל. דרך אגב, אם אתם נהנים עד עכשיו מהתוכן, אז שימו בלייק ובסאב כדי שהדג הזה יהיה שמח. אוקיי, בוא נמשיך. זה עיניים, איזה חמוד. זה רק אני שהוא חמוד. אבל היה שם כאלה יותר חמודים לדעתי. תגידו לי מה הדג הבא שאתם רוצים שיהיה. ויש לך חשמל. אוקיי, אני מתגלגל ונוחת. יפה. האמת היא המשחק הזה כיף. הייתי בטוח שלפי השם תהיה כאן מכשפה. הבנתם מה יקרה שאני דאג? יש כאן מישהו שלא דאג לוט? כמו העין שלי, גם היא לא יודעת אנגלית. איזה בדיחה קורעת! לא, די! תפסיק לי, תפסיק! לא, די! די! אני אמור ללכת לכאן. רגע. יש! אתם לא מבינים כמה זמן לקח לי. וכמה שהעורך נתן לכם הרבה כבוד. כן. אמור לראות את הים? אני אמור להיות חכם ולראות את הים? לא! אוקיי, בטח גם זה יהיה מאוד מעצבן. אבא שלי עומד לפוס על האחר של כל זה. אוקיי, תתגלגל! זה לא היה כזה קשה. ציפיתי שזה יהיה הרבה יותר קשה. אוקיי. זה היה מוזר מאוד. מה? יש כאן קיר בלתי נראה, אני לא מאמין. אז אני אמור לקפוץ למים. יש! רגע, סיימנו את שלב אחד. מה יהיה עכשיו? מה? אוי, מה קרה? מה אמור לקפוץ? אני מנסה להבין את זה. כן, אני דג. We should take it home. לא. We'll hide it in the loft so Mum and Dad don't find out. לא, מה אתה לוקח אותי? לקח לי שעה איך אפשר להגיע לכאן. הנה, לבל 2. אוקיי, זה היה כיף. אני חושב. אם מישהו משחק במשחקים האלה כאילו בזכותי, תגידו לי, אוקיי? זה חשוב לי לדעת. לא. מה יש לנו כאן? אני אמור ללכת לכאן. אני חזק, אני קורא כביש. לאן מכאן? לאן אני אמור ללכת מכאן? למטה? לא למטה? מסרון! יש! אוקיי. בוא נראה. אני צריך להתקדם לשם. לשם? אמרתי לשם! כן! מה יש לנו כאן? סולם וחור מתחתיו, אני יכול לרדת? לא, אתה תמות! זה דג? באמת, אתה צריך להיות קצת חכם. גם אין שם מוצא, כאילו, מה אני אמור לעשות? יכול ללכת לשם? לא לתוך הסולם. או שכן לתוך הסולם? אני אמור להתגלגל עכשיו על הסולם? וואי, לא, תיזהר. טרמפולינה. אני אמור ללכת על הטרמפולינה?
הם באמת רוצים שאני אלך על הטרמפולינה? הם ישגעו, נכון? אם דג יקפוץ על טרמפולינה, זה כמו שג'ירפה תלמד אותי עברית בבית ספר, כאילו באמת. דג קופץ על טרמפולינה, אי פעם ראיתם דבר כזה? זה! באמת! זה ילד! אולי אני אמור לך ללכת שם? אני אמור לך נראה לי ללכת לכאן. הייתי אמור ללכת לכאן, סתם הסתבכתי. אוקיי. לא! למה כזה קשה לנהוג בדבר הזה? איפה ההגה? וואי, איפה הברקסים כאן? לא! זה... באמת. אני אמור לקפוץ על טרמפולינה? אני בא! טרמפולינה! אני בא! וואי! ייי! רגע, מה? כאן? רגע, מה? יש! עכשיו אני בלי הדבר הזה שאי אפשר לנהוג בו. אוקיי, לחם, אני רוצה את הלחם המקפץ. לחם עם חיים, זה מאוד כיף לאכול, כן. סליחה, התרחקתי קצת מהמיקרופון, משהו כאן. אנחנו... לאן אנחנו הולכים? מישהו יכול להגיד לי? וויפ! וואו, מה שפה? אני הולכת לכאן. אוקיי, ולקפוץ מה זה? קדימה! אוקיי. לקפוץ מה זה? יש! רגע, תרד למטה, ולקפוץ! יש! אוקיי, יפה. מה זה? ממתי דג קופץ? אי פעם ראיתם דג שקופץ? מה זה? מה יש עליי? זה אמור להיות עליי? לא, זה לא היה בסדר שזה עליי. כן, אז אני צריך להיזהר מהלכלוכים, סבבה. אוקיי. לא, כמה לכלוכים יש כאן? מה זה? הם רוצים שאני אמור? מה זה? זה לא אמיתי הדבר הזה. גם איך אני אמור כאילו, נגיד ולכלוך תפס אותי. איך אני בורח ממנו? אוקיי, השגתי צ'ק פוינט, לאן עכשיו? שוב פעם, לקפוץ. אוקיי, לא! לסבא שלי יש סולם. לאבא שלי, כן, לא לסבא שלי. איך? אני אמור לקפוץ מה זה? הצלחתי! אני לא מאמין. זה לקח לי שנתיים. מה יש כאן? אני אמור ללכת לכאן? שלום ביוב ויי! פגעתי! אני חייב לשחרר את הידיים. רגע. אוקיי, כמה שלבים בכלל יש לכל דג? אוקיי, זה המהיר. שם עובר בביוב. מה? לא, אני תקוע. מה אני אמור לעשות? יש! לא. זה סבא שמוליק. סבא שמוליק אסור שהוא יראה אותי, נכון? כי הוא מנקה את האוטו עם מה שאני בתוכו. אוקיי. לברוח מסבא שמוליק. צריך לברוח מסבא שמוליק. סבא שמוליק הזקן. למרות שהוא לא נראה כזה זקן. הוא באמצע של ההזדקנות. לא, תברח מסבא שמוליק. לא על האבנים, אבנים זה לא טוב, אני יודע את זה. כן, לגרון, אבנים זה לא טוב לעגלה שמוצעת. לא, אתה הולך בדרך הלא נכונה. לא אבנים, אני אומר לך, לא תעשה אבנים, האבנים לא חברים שלנו. לא.
מה תעשה לי? לברוח. אני אמרתי לך להיזהר. מעניין, כשאני בורח מסבא שמוליק, אז אני אפיל אותו לאנשהו בסוף? זה יכול להיות מצחיק. אני אפיל אותו נגיד בתוך אוקיי. אני לא אבוא אחורה, אני יכול ללכת רק קדימה, אני די. ובגלל זה אני יכול ללכת כי אני די. אני תקוע בתוך הדבר הזה לשלב 2. ושלב 3. זה השלב האחרון. למה אנחנו מתחילים להיות עם סרטון ארוך יחסית? אוקיי. מה יש לנו כאן? לאן אני אמור ללכת? מה זה לחם? אני רוצה את הלחם? אוקיי. בוא נראה. הם לא צריכים לעשות רעש יותר טוב מהלחם, נכון? האכילה שרה. אני עושה איתם כזה את הדבר הזה של הסגנות של זה, את המתיחות של הסגנות בפארק, מכירים את זה? בקרוב גם אנחנו נהיה כאלה. כן, מה יש כאן? סבא שמוליק! למה שוב פעם הלכלוך? למה? מה נסגר עם גוע הלכלוך? איפה אנחנו בכלל? ולמה המקום הזה כזה מלכלך? באיזה... איפה אנחנו נמצאים בעולם שהמקום כזה מלכלך? מה? מה? הייתי אמור ללכת לכאן. אוקיי, הבנתי. לא, מה, ירד גשם? הכל נראה כאילו... לא יודע, צהריים? מאיפה הגשם? לאן אני בכלל אמור ללכת? אני לא הולך לסיבובים. לא, אני לא אוהב כזה, אני מניח. לא, אל תיפול! או שכן תיפול. זהר, מדרגות, זה... אני עם עוד דג בפנים? אני בפנים עם עוד דג? אתם רואים את זה? אני עומד כל כך מתישהו לשבור את... אני החכם כאן, אוקיי? אתה דג עם עיניים גדולות, אני דג עם מוח גדול, אוקיי? מתי אני שובר את זה? אוקיי, צ'ק פוינט. נראה לי שזה הצ'ק פוינט. אני שומע ציפורים, זה לא טוב. לא. אוקיי. לשם. זהר, יש לך עוד צ'ק פוינט, יפה. זה תודה. מה, אבל זה הרבה יותר גדול האחד הזה. מה הם בכלל בונים כאן? ולמה הם לא מסיימים את הבנייה. מסיימים את הבנייה. זה מה שאמרתי, מסיימים את הבנייה. שיתוף פעולה. יש! סוף סוף הצלחתי! יש! אוקיי, רגע, לחכות. שקל אותו. עכשיו, לעבור. אוקיי, יפה, הגענו, אוקיי, סבבה. אני חושב שכאן היה אמור להגיע. מה היינו אמורים להגיע? לא במציאות, במשחק, כן? לדעת שאני משחק אותו. דומה אליו. עכשיו תחשבו שככה אני נראה. אוקיי. מה זה, אני אמור ללכת לשם, כאילו? לים? מה זה? אני אמור ללכת לשם דרך המכוניות? אוקיי, הם ישבו. מה זה פיף?
אוקיי חברים, אני חושב שמצאתי מאיפה הוא מגיע ונראה לי שזה אמור להיות מכאן. רגע, בואו נראה. ייי! לאן? לאן אני אמור להגיע? לכאן? אוקיי. לא. ככה אני אמור ללכת? לאן אני אמור ללכת? וואי, איזה לא נוח זה, תקשיב. למה זה כזה לא נוח? לאן בכלל אמור להגיע? אני לא יכול לעשות איזה קסם ולשלוט על בן אדם? לא לכאן. לכאן. כן. ואיך אני יודע שזה יהיה סיבוך? כי אין לי מעצורים בצדדים. וקשה מאוד לשלוט בדבר הזה. אוקיי? אתה חייב להתיישר. אוקיי. סתם, למה אני משחק במשחקים האלה? שיתוף פעולה. יש! סוף סוף הצלחתי! יש! אוקיי, לאן עכשיו? לאן אני אמור ללכת? לשם כאילו? לא! אתם לא רואים דג עובר? אמרתי לא אבל אמרתי לא. קשה. אוקיי. סוף. וואי, אתם לא מבינים כמה זמן זה לקח. אתם לא מבינים. וואי. אתם לא מבינים אפילו כל הזמן לקח לי. עכשיו כאילו הוא רוצה את החברים שלו. בחלומות, לא צריך אותו במשחק הזה, אין נוגע בו. באמת. אתם לא מבינים כמה זמן לקח לי לעבור את זה. וואי. ניצוץ בעיניו. נכון מה שקרה לאיש הזה? זה קרה לי כפול 8,000 במשחק הזה. רק לא במים. הוא כאילו מוטט לחברים שלו. זהו. יש! סיימנו. כן חברים, זה היה סרטון להיום. אני מקווה שנהנתם. אני לא, ואני מאוד סבלתי. אבל אם אתם אוהבים את זה, תירשמו לערוץ, תנו